אקולייף, חיים ירוק. ואנחנו רוצים לדבר איתכם על פיתוח ישראלי שיוכל לפתור לכם הרבה בעיות עם דודי השמש והחשמל, וגם לחסוך לכם בחשבון החשמל והמים. שלום לאיציק בן ישי, הבעלים של חברת BI Energy. צהריים טוב. שלום וברכה לכולם. מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. נהדר לשמוע אנשים כה מאושרים ושמחים בשעות האלה. אני רוצה שאתה תספר לי, אתם פיתחתם מערכת חימום מים היברידית. מה זה אומר ואיך זה עובד? נכון מאוד. הדודים בארץ 70 שנה, 60 שנה מאז שהומצאו, הם פחות או יותר אותו דבר, הגוף חימום בתוך הדוד, עם כל הבעיות של האבנית שמעיטות את החימום בצורה מאוד מאוד משמעותית ככל שהזמן עובר והאבנית מצטברת. כן. פטנט שלנו, פטנט ייחודי, פטנט רשום בארץ ובעולם, פשוט הגוף חימום החשמלי מחוץ לדוד. הדוד נהפך למחל הגירה, ובעצם הוא מסתנחרן עם הקולטי השמש, עם הקולטים. ברגע שהשמש יוצאת החוצה והקולטים מספקים את המים החמים, הגוף חימום החשמלי מפסיק את הפעולה שלו, כך שאנחנו בעצם חוסכים המון המון חשמל, המון אנרגיה, מקבלים חימום במהירות C את המים החמים, ואנחנו ירוקים בכל המובנים. אז בוא נדבר קצת מספרים. סוף החודש אני מקבלת את החשבונות שלי, כמה חיסכון, מה אני רואה בהבדלים? במשפחה ממוצעת של 4 נפשות, החיסכון הוא סדר גודל של 150 עד 200 שקל בחשבון החשמל. כך שבנוסף לחיסכון בחשמל, אנחנו מקבלים איכות חיים, אנחנו מקבלים מהירות חימום של המים בדוד, שהוא היום כבר מחל הגירה, בצורה מהירה ביותר, יותר מהר מאשר הדוד הוא דוד חדש לגמרי. איך החיסכון במים בא לידי ביטוי? החיסכון במים בא לידי ביטוי חיסכון גלובלי של המדינה, ולאו דווקא של הצרכן הפרטי. צרכן פרטי מחליף את הגוף חימום, מתעסק עם הדוד בממוצע 1-2, 1-3, כאשר הוא שופך לביוב 150 ליטר מים. Okay. אם אנחנו מתרגמים את זה למיליון דודים כל שנה שנשפכים 150 ליטר כפול מיליון, זה כמות שיכולה למלא בריכות שלמות של מים, כך שהחיסכון במים הוא חיסכון בעצם גלובלי של המדינה. ויש לזה גם יתרונות סביבתיים. כן, ברגע שהדוד כבר נהפך למחל הגירה, אורך החיים שלו עולה פלאים, זאת אומרת גם ההזדקנות שלו כמעט לגמרי נעצרת. הדוד עצמו, שהוא בנוי היום ממתכת, הוא חומר שמאוד מאוד קשה למחזר אותו, והוא פשוט נהפך לזבל שקשה למחזר, והוא נערם בערים שלמות, ערים מהמילה אר. כן, הרים. של זבל שאין מה לעשות איתו. וברגע שאנחנו בעצם מעריכים את חיי הדודים הקיימים לעשרות שנים, אנחנו בעצם פה תורמים לסביבה גם בהיבט הזה. ותגיד, אנשים שכבר משתמשים במערכות האלה, איזה תגובות אתם מקבלים מהם? וואו, איך לא חשבו על זה קודם, איך פשוט נהנים מכל רגע, הם מחזירים את ההשקעה של המוצר מהר מאוד, ובעצם מקבלים איכות חיים ונוחות. הרי כולנו יודעים, כשהדוד חדש מדליקים, נכון, כדי לקבל מקלחת 10 דקות, 15 דקות, ואחרי שנה זה כבר חצי יותר, שעה, ואחרי זה זה כבר 3/4 שעה. כן, זה עולה, אנחנו מחכים, מתקשרים הביתה, תדליקו לי את הדוד, נכון, אני עוד שעתיים מגיע. נכון. וזה נשמע באמת בעצם מעולה. אז עכשיו בואו נדבר קצת גם על המחיר של זה, אי אפשר להימנע. כן. המחיר של זה הוא 1,580 שקל,
שזה כולל 10 שנות אחריות, אפשר לשלם את זה בעשרת השלומים של 158 שקל, וזה כולל התקנה. זה כולל ההתקנה בעצם ראש שקט בעשרת השלומים של 158 שקלים. וכמה זמן, תוך כמה זמן אני מחזירה את ההשקעה הזאת? מהר מאוד, אם ההוצאה, הדלטה שאנחנו חוסכים במשפחה ממוצעת הוא בין 150 ל-200 שקל כל חודש, אז מפה החשבון נורא פשוט, בין חצי שנה ל-10 חודשים. והחזרנו את ההשקעה. והחזרנו, ובאותו זמן כמובן קיבלנו איכות חיים של חימום סי של המים לכל הבית. המים מעולה. שנמצאים. מעולה, אז אני רוצה להמליץ לאנשים, לכו תבדקו את זה, תראו, הכדאיות פה היא ברורה מהשיחה הזאת מאוד, ועכשיו הגיע הזמן ליישם וללכת ולחסוך בחשבון המים, בחשבון החשמל, וגם בזיהום הסביבה. איציק בן ישי, הבעלים של חברת BI Energy, תודה רבה לך והמון המון בהצלחה. עוד משפט אחד ברשותך? כן, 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 אני איתך. המוצר הוא מוצר ישראלי 100% מיוצר בארץ. שזה צ'ופר אפילו יותר גדול, כי אתם עוזרים לכלכלה. הוא מורכב, נבדק ונערב בחברת המשקם. זה חברת בת של ביטוח לאומי ומשרד העבודה והרווחה, okay. של אנשים מוגבלים, כך שאנחנו okay. מאוד מאוד גאים במוצר, בייצור שלו בארץ. כמובן. ובעבודה שאנחנו מספקים. אז זה כבר הופך את זה אפילו לעוד יותר כדאי. איציק בן ישי, תודה רבה לך. תודה רבה לכולם. בבקשה.